ואני רוצה לומר מספר מילים, מהי מזורקה ומהו אימפרומפטו. המזורקה היא מחול עממי פולני, בניגוד לפולונז שהיה מחול של השכבות הגבוהות יותר, המזורקה היה ריקוד עיקרי, מחוספס מאוד, ואתם תשמעו הרבה מאוד את המקצרים של הים פרם פם, ים פרה, עם כל מיני קפיצות ודגשים ורקיעות ברגליים, אבל שופן לקח את המחול היחסית פשוט הזה והעלה אותו לדרגות בלתי רגילות של תחכום ושל אנינות, עד שלפעמים לא ברור האם אנחנו עוסקים בריקוד עצמו או אולי חלום על הריקוד. וכך בין הריקוד לחלום מתנהלות להם המזורקות הללו, שהן כל כך אישיות ובאמת מפסגת היצירה של שופן. אז הנה יובל גלעד בארבע מזורקות, אופוס 24 והאימפרומפטו מספר 1. בבקשה יובל. Thank you.
Thank you.